היום אני עוד פעם באתר קנווה. קנווה זאת פלטפורמה נהדרת לכל מי שרוצה לעצב מסמכים, תמונות, כל דבר שתרצו. לקנווה יש מסלול בחינם ומסלול בתשלום עם אופציות נוספות וגישה למאגרי תמונות ללא הגבלה. אם אתם רוצים לנסות את קנווה פרו למשך 30 ימים בחינם, יש לי קישור למטה בתיאור הסרטון, אז תיכנסו ותוכלו להתנסות בכל הדברים שזמינים בגרסת הפרו. היום אני אראה לכם את אחד הטיפים שלדעתי מאוד שימושי ויכול לעזור לכם כשאתם מעצבים משהו. אז יש לי כאן תמונה לדוגמה, זה עיצוב שקיים פה, בתוך קנווה. בחרתי את זה פה מרשימת התוצאות. ובואו נגיד שאנחנו רוצים לעצב את התמונה שלנו, ואנחנו רוצים להוסיף לה דברים שיתאימו לה, שקשורים לאותו נושא. אז כמובן שאפשר לעבור לאלמנטים ולהתחיל לחפש תמונות וגרפיקות, אבל לפעמים אנחנו לא מוצאים בדיוק את מה שמתאים או את מה שאנחנו מחפשים. וזה גם לוקח לנו הרבה זמן. אם תסתכלו כאן למטה, יש לנו כפתור עגול, שהוא נקרא העוזר של קנווה. ואם נלחץ עליו, אז יש כאן כל מיני פעולות, כל מיני כלים שהעוזר המסייע מציע לנו. אם יש סימן של כתר, זה אומר שאותו כלי מסוים זמין רק בגרסת הפרו, בגרסה בתשלום. אבל היום אנחנו מדברים על כלי שהוא בחינם. אז אם נגלול כלפי מטה, שימו לב, יש לנו כאן הצעות שונות, כל מיני גרפיקות, איורים שונים שיכולים להתאים לאותה תמונה, לנושא שמופיע בתמונה. ואם נעבור לכאן ונעשה ראה הכל, נראה עוד אופציות. ואנחנו יכולים פשוט לבחור איור מסוים ולמקם אותו בתמונה. לחצתי כאן למשל על הספוג. אני יכולה להזיז אותו ולמקם אותו ולהזיז גם את הגרפיקות הקיימות. אז נניח שמיקמנו את הגרפיקה שבחרנו להוסיף, מיקמנו אותה פה. אבל שימו לב שהוא מופיע על העיגול הלבן ולא מאחוריו, כמו שאר הכלים. עוברים כאן למעלה למיקום ולוחצים כאן לאחור. ואז הגרפיקה עברה להיות מאחורה. וככה אפשר להמשיך ולעצב בעזרת הגרפיקות, בעזרת ההמלצות שקנווה מציעה לנו, והן כבר מותאמות לתמונה שלנו, לנושא שלנו, למה שאנחנו מעצבים. אז אני הוספתי כאן עוד כמה דברים, עוד כמה רעיונות שקיבלתי מכאן, מהעוזר בקנווה, וזאת התוצאה. אז תראו כמה זה קל ונוח ומאוד מאוד שימושי כשיש לנו כאן את הכלי הזה, את העוזר הזה שמציע לנו אלמנטים שונים, תמונות או גרפיקות לתמונה שלנו, וזה חוסך לנו המון זמן. אם אני חוזרת לעוזר עצמו, שימו לב שיש כאן גם הצעות שונות לגרפיקה כמו שהראיתי לכם, ומתחת לזה יש גם הצעות לתמונות. וגם כאן יש לכם ראה הכל שאתם יכולים לקבל ולראות את התמונות. אם אתם מכירים אנשים שהסרטון הזה יכול לעזור להם, תשתפו אותו. ואם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק. וכמו תמיד, תודה על הצפייה. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.